הלוואי שנהיה ראויים, שנהיה ראויים לאנשים האלה ומשפחת ארוש ו 600 חללי צה"ל, 604 כבר לצערי, ו-1200 שנרצחו ב-7 באוקטובר, ויש לנו 133 חטופים שם עדיין. הלוואי שנהיה ראויים כעם, כחברה, כבודדים, כל אחד מאיתנו, למחיר ה... בלתי נתפס הזה שאנחנו משלמים פה מאז השבעה באוקטובר ו... וזהו, אלה החיים. טוב, בואי ננסה לשנות... תסתכלו לי. אולי בכל זאת אני אגיד משהו. תגידי משהו, בבקשה. כי בכל זאת מגיע לריף שנתגבר על עצמנו רגע ונצליח להגיד משהו. אני חושבת שהכאב, הצער המאוד מאוד עמוק, זה שרואים נשמה יהודית כזאת גדולה, שבסוף הפתק שהוא שם במגירה, זה המשאלת לב שלו הכי עמוקה. מה בן אדם שם לעצמו מתחת לקרית בלילה? את מי שהוא רוצה להיות. זאת העבודה שהוא לקח על עצמו. זה מראה איזה גדולה של נשמה שיש שם, שזאת עבודת המידות שלה, שכל מה שהוא רוצה בעולם, זה שהוא לא יקנה ולא יתקנו בו, ושהוא רואה את מעלת חבריו. ואני חושבת שאנחנו רואים את הילדים האלה, את הענקים האלה, כמו שרואים את הדר גולדין, זיכרונו לברכה, השם יקום דמו, עם ממש ספר שהוא כתב, הוציאו ספר אחר כך על החברותה שהוא עשה עם עצמו, על הספר ההרות שכתב לעצמו, איך לחיות את החיים הראויים. ואז אתה אומר לעצמך, איבדנו את הטובים שבנו. אלה האנשים שבהם יש לנו, שהם נותנים לנו את התקווה, אלה האנשים שבזכותם מתקיים העולם, אלה הלמד וב צדיקים שלנו שבזכותם מתקיים העולם, וכשהם לא פה, אז איך נתקיים? ואני חושבת שזה פשוט מחייב את כל אחד ואחד מאיתנו, ובאמת, שהקדוש ברוך הוא אוהב אותנו, לא לידי ניסיון ולא לידי ביזיון, כי כל אחד מאיתנו יודע כמה הוא קטן באמת. אבל זה מחייב כל אחד מאיתנו לצמוח, לקחת את הדוגמה מהאנשים האלה, לשים לעצמנו פתק מתחת לקרית, כזה פתק של מה באמת אנחנו רוצים להיות, מה באמת אנחנו שואפים להיות, ולהשתדל להשלים את האור החסר שהם מילאו, שהם הדליקו בעולם הזה ועכשיו לא כאן, אבל הם מלמדים עלינו זכות בשמיים, שאנחנו נדליק את האור הזה בעצמנו. ואני ממש חייבת לחזק אותנו, כי אנחנו בראש חודש, ניסן, ותקשיבו, יותר ממצרים לא היה לנו. אז אנחנו נגלים החודש, בעזרת השם. בעזרת השם. נתחזק, יהיה בסדר.